שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי, יוגה ואורח חיים בריא עם ליאל. היום חברים יקרים, אני אשמח לשתף אתכם כמה תרגילי יוגה לפני השינה. אלו תרגילים מעולים להוריד קצת לחצים ומתחים מהגוף ולהכין את הגוף שלכם לשינה עמוקה ומתוקה יותר. לשיעור הזה אולי תצטרכו רצועה, אם אין לכם רצועה אל דאגה, אתם יכולים לקחת כל חגורה או אפילו צעיף, להכין לולאה כך שהלולאה יכולה להיכנס דרך כף הרגל. ובגלל שזה יוגה לפני השינה, אני מאוד ממליצה להכין אווירה נעימה ורגועה, אולי אפילו להדליק ככה כמה נרות שיעשה לכם כיף. וזהו השיעור הראשון שאני הולכת להעביר אותו בעברית, אז קצת מאתגר בשבילי, אבל אני מאוד שמחה לעשות את זה. אז קודם כל אני אגיד את התנוחה בשפה אנגלית, ואז אני אתרגם את זה לשפה עברית. זהו, בואו נתחיל. אנחנו נתחיל היום ב-Child's Pose, שזה תנוחת התינוק או העובר. נביא את הבעונות ביחד ונפסק את הברכיים עד כמה שמרגיש לכם נוח. תתחילו לשלוח את הידיים רחוק מלפניכם. אם הישבן טיפה עולה למעלה, לא נורא, תמשיכו לשלוח את הישבן לכיוון העקבים ואת הידיים כמה שיותר רחוק מכם. תמצאו מקום נוח להניח את הראש, תסגרו את העיניים, וזה הזמן להתחיל להרפות את השרירים בפנים, להרפות את הלסת ולהתרכז בנשימה. בואו נתחיל לקחת נשימות טיפה יותר עמוקות וארוכות דרך האף. אני מאוד אוהבת את התנוחה הזאת, זו תנוחה מעולה באופן מאוד עדין למתוח את כל הגב ולהתחיל לפתוח לנו את ההיפס, שזה המותניים. בואו ניקח פה עוד שני נשימות. משתמשים בנשימה שלנו כדי להתחבר לרגע הזה, איפה שאנחנו נמצאים, ולתת לעצמנו רשות, פשוט להניח את כל הדברים האחרים מאחורינו. נרים את המבט ונעשה דרכנו על 4 tabletop position, שזה בעצם כמו שולחן, הכתפיים מעל כפות הידיים, hips over your knees, מותניים מעל הברכיים, גב ישר, לקחת נשימה, לתת לבטן ליפול ולקער את הגב, cow pose או תנוחת הפרה, להתחיל לגלגל את הטיילבון, שזה עצם הזנב, להביא את המבט לטבור ולקמר את הגב כמו חתול, cat pose. עוד פעם נשימה, לתת לבטן ליפול, מבט עולה למעלה, לקער את הגב, ועכשיו נקמר את הגב, להכניס את הבטן בפנים. ועוד כמה נשימות ככה. Inhale, look up, מבט למעלה. Exhale, נשיפה. אנחנו מקמרים את הגב. ולהמשיך עם התנועות האלה. אני מאוד אוהבת לסגור את העיניים. ופשוט לתת לגוף לזוז ביחד עם הנשימה. בואו נעשה עוד סיבוב אחד. לקחת נשימה, מבט למעלה, בטן נופלת. עכשיו אנחנו we're gonna tug the toes, לקפל את האצבעות ולהתחיל לשלוח את הישבן למעלה ל-downward facing dog, שזה כלב מביט למעלה. להביא את המבט לבטן, לשלוח את הישבן למעלה ככה שאנחנו נוכל למתוח את הגב טיפה יותר עמוק. ונמצא פה כמה תנועות. נקפל רגל אחד ונשלח עקב אחד יותר עמוק ולהחליף ולהחליף. נשלח את העקב הימין למעלה, נעשה מתיחה ונביא את הברך הימנית מאחורי
יד ימין לפיג'ין פוז, שזה תנוחת היונה. עכשיו, העקב הימני יכול להיות קרוב למפסעה. אם אתם מרגישים שיש לכם טיפה יותר מקום לזוז, אז אתם יכולים לעזור לעצמכם לשלוח את השוק הימני טיפה יותר קדימה, רק תוודאו שיש לכם פלקס ברגל הימנית. עכשיו, טיפה נעביר את המשקל לצד שמאל, ככה שאנחנו נוכל לקבל את הסקוואר, שזה ריבוע, מותניים מרובעות. וואו. לקחת נשימה, להרים את בית החזה. עכשיו נסתכל בנשיפה over the left shoulder, שזה מאחורי הכתף השמאל, לוודא שהרגל השמאלית היא ישרה. נחזור קדימה, עוד פעם נשימה, להרים את בית החזה, ובנשיפה להתחיל ליפול למטה, ועוד פעם נשלח את הידיים קדימה. עכשיו פה זה כל אחד תלוי ואיך אתם מרגישים. לכל אחד יש רמת גמישות שונה. אם אף פעם לא הקדשתם זמן לעצמכם למתיחות, אולי תרגישו איזשהו אי נעימות, שזה מצוין, שזה בסדר גמור. תשתמשו בנשימה שלכם כדי לשחרר את האי נעימות הזאת מהגוף. וכל האי נעימות הזאת זה בעצם הגוף שלכם מנסה לתקשר אתכם, לדבר אתכם, ותנסו להקשיב לו. אם זה יותר מדי אתם יכולים קצת לעלות, אם אתם מרגישים שיש עוד מקום ללכת אז פשוט ליפול. ואנחנו ניקח פה כמה נשימות. פה תרגישו מתיחה מאוד נעימה במותן החיצונית. אני מקווה שאני אומרת את זה נכון. בואו ניקח עוד נשימה אחת עמוקה. ונשיפה ארוכה. עכשיו לאט לאט נחזיר את הידיים לכיוון הרגל. גב ישר, נסתובב לצד שמאל, נקפל את הברך הימנית וננסה לתפוס את הרגל. עכשיו פה אולי תצטרכו להשתמש ברצועה שלכם. אם קשה לכם לתפוס את הרגל, אתם יכולים עם הלולאה לתפוס את הרגל ואז למשוך את זה אליכם. פה זו מתיחה מעולה לארבע הראשים, אז פשוט לשבת ככה ולמתוח עד שזה מרגיש טוב. אם אתם לא צריכים את הרצועה, מחזיקים את הרגל ומנסים להביא את העקב כמה שיותר קרוב לישבן. אולי נביא את כף הרגל למרפק החיצונית. ואם מרגיש לכם פה טוב, אנחנו נשלח את היד הימנית למעלה, נכופף אותה ואולי נחבר את האצבעות. פה עוד פעם אני אוהבת לסגור את העיניים ופשוט להביא את כל הפוקוס לנשימה. בעדינות נשחרר. עכשיו אנחנו נשלח את הרגל שמאל מלפנינו וננסה להביא את ברך השמאלית על הברך הימנית לקאו פייס פוז, שזה פני פרה, אני חושבת שככה זה אומרים. ופה באמת קצת תזוזו צד לצד, אולי אפילו תביאו את המשקל קדימה כדי ששני הברכיים יכולים להיות אחד מעל השני. ופה תרגישו מתיחה נורא כיפית בהיפס, אני כל פעם שוכחת, מותניים האחוריים. אם זה לא מרגיש לכם נוח, אתם יכולים ליישר את הרגל הימנית ולהישאר ככה. אז תשחקו עם זה, תראו איך אתם מרגישים, תמצאו מה שטוב, וברגע שמצאתם איפה שנוח, הזמן לחזור לנשימה, לסגור את העיניים, ואפילו אולי קצת להביא משקל קדימה ולהתחיל ליפול. תלכו עד לנקודה איפה שמרגיש לכם טוב, איפה שאתם יכולים להרגיש מתיחה נחמדה, אבל לא כאב. אנחנו לא רוצים להגיע לנקודה איפה שאנחנו מרגישים כאב. אנחנו רוצים להגיע לנקודה איפה שאנחנו מרגישים כיף ונעים.
אז ניקח פה עוד 2 נשימות נחמדות. תמשיכו להרפות את שרירי הפנים, להרפות את הלסת, לא להחזיק שום מתח. נחזור לגב זקוף וישר, ניישר את שתי הרגליים מלפנינו. נרים את הידיים למעלה, נשימה, ובנשיפה אנחנו נתחיל ליפול קדימה. עכשיו פה עוד פעם כל אחד ואיך הגמישות מאפשרת לכם. אם אתם פה זה בסדר, אני מאוד אוהבת להשתמש לפעמים פה בכרית, להניח את הכרית על הברכיים, לשים פה את הראש, ופשוט אתם יכולים לקחת כרית גדולה יותר ופשוט לישון ככה. אז מה שנוח. נכון לעכשיו בסרטון הזה אנחנו לא נשארים כל כך הרבה בתנוחות האלה, אבל אתם תמיד יכולים לעשות פאוז ופשוט להישאר בתנוחה הזאת כמה שמרגיש לכם טוב. בואו נרים את המבט, נחזור לגב זקוף, נזיז את עצמנו קצת קדימה, נשכב על הגב, עם האצבעות ניגע בעקבים, ובנשימה אנחנו נתחיל להרים את ההיפס, את המותניים, למעלה, למעלה, למעלה. להרפות את הישבן, ובנשיפה חוליה אחרי חוליה להוריד. ועכשיו עוד פעם לקחת נשימה, להתחיל להרים את המותניים למעלה, למעלה, אולי קצת יותר למעלה. ובנשיפה חוליה אחרי חוליה יורדים למטה. בוא נעשה עוד 2 כאלה. תראו אם עם כל סיבוב אתם יכולים להעמיק את הנשימה. נצמיד את הברכיים לחזה, קצת נגלגל את עצמנו צד לצד. ועכשיו תבחרו את הצד האהוב שלכם ופשוט תגלגלו את עצמכם לצד האהוב. ואנחנו נחזור ל-downward facing dog, שזה כלב מביט למעלה. ועכשיו עם נשימה אנחנו נרים את רגל שמאל, נמתח. ובנשיפה נביא את הברך השמאלית מאחורי היד השמאלית, ואותו דבר pigeon pose, שזה תנוחת היונה. להסתכל מאחורי הכתף הימנית, לוודא שהרגל הימנית היא ישרה, לחזור קדימה, להעביר קצת משקל לימין. נשימה עמוקה, להרים את בית החזה, ובנשיפה להתחיל ליפול. ושוב, אתם יכולים פה לזוז צד לצד, ולמצוא את הנקודה שמרגיש בטוב, ואז פשוט להרפות, לסגור את העיניים, ולהביא את כל הפוקוס לנשימות. המותניים שלנו זה המקום איפה שאנחנו צוברים הכי הרבה מתח, והכי הרבה סטרס, טנשן. אנחנו רוב היום יושבים בנהיגה, במשרד, מול המחשב, ופה אנחנו חייבים להקדיש קצת יותר זמן, לתת קצת אהבה למותניים, ולהרשות לעצמנו פשוט לתת לכל המתח הזה לצאת מהגוף שלנו. נרים את המבט ונתחיל לחזור לגב ישר וזקוף. נשלח את היד ימין מאחוריכם, לתפוס את הרגל הימין. עכשיו שוב, אם אתם צריכים את הרצועה פה, תשתמשו עם הרצועה. אם זה מספיק ככה, תישארו פה, או שתנסו להביא את כף הרגל למרפק הפנימי. נשלח את הזרוע השמאלית למעלה, ואולי ננסה לחבר בין האצבעות, שזה המרמייד פוז, בתולת הים או בתול הים. מרגיש מאוד טוב גם במותניים, גם בגב.
ותנסו לשלוח את הנשימה שלכם למקום איפה שאתם מרגישים הכי הרבה מתח. זה יעזור לכם קצת ליצור שם יותר מקום ולשחרר את כל המתח. נשחרר, נשלח את הרגל הימנית קדימה ונביא את הברך הימנית מעל הברך השמאלית. שוב, תיקחו פה קצת זמן לשחק, למצוא את המקום שמרגיש טוב. אני מאוד אוהבת לקחת את הידיים שלי ופשוט להזיז את העקבים כמה שיותר רחוק ממני. אם פה אתם לא יכולים להגיע היום, זה בסדר, תשלחו את הרגל השמאלית ישרה. וברגע שמצאתם את המקום שנוח לכם, תשבו עם גב זקוף. טיפה תכניסו את הבטן בפנים, תסגרו את העיניים ותיתנו פשוט לכתפיים שלכם פה להירגע, להרפא. שרירים בפנים, הלסת, אנחנו מחזיקים הרבה מתח באזור הלסת. אנחנו מנסים להתרכז, להקשיב, פשוט תנסו לחייך והמתח ייפול לבד. אולי להביא קצת משקל יותר קדימה, אם אתם רוצים מתיחה טיפה יותר עמוקה. שוב, תמיד תקשיבו לגוף שלכם. אנחנו לא רוצים להרגיש שום כאב. אנחנו רוצים להרגיש טוב ונעים. בואו ניקח עוד נשימה אחת עמוקה. ונשיפה מאוד ארוכה. נרים את המבט, נחזור לגב זקוף. נשחרר את הרגליים שלנו, ועכשיו אנחנו נלך לפיסוק רחב. עד כמה שאתם יכולים. שוב, זה הזמן פה לבדוק את הגבולות שלכם, לזוז עד כמה שנוח לכם. במקרה הזה אני מאוד אוהבת להשתמש פה עם כריות, ופשוט ככה להיזרק על הכרית. עכשיו, אם אתם רק מגיעים לפה, זה מצוין. ואין לכם מה לדאוג, ולוקח זמן לגוף שלנו להיפתח. בשבילי, כדי להביא את הסנטר למטה, לקח כמה שנים טובות. אז בלי לחץ, ואם אתם תקדישו זמן כל יום, או אפילו כמה פעמים בשבוע, אני מבטיחה שזה יקרה מאוד מהר. ברגע שאנחנו נותנים אהבה לגוף שלנו, הגוף מחזיר לנו אהבה. ועוד פעם תסגירו את העיניים. ותחזירו את כל הפוקוס לנשימה. אין לנו פה יותר מדי מה לעשות, אנחנו לא רוצים להזיז את הגוף, אנחנו פשוט רוצים להיזרק ולהתמקד בנשימות, והנשימות הם אלו שעושים ניסים ונפלאות בגוף שלנו. ושוב, כמובן, אם אתם צריכים קצת יותר זמן, אתם תמיד יכולים ללחוץ על פאז ולחזור מתי שאתם מוכנים. בואו נרים את המבט לגב זקוף. ועכשיו פה בעדינות תתחילו להקריב את הרגליים, ואנחנו שוב נשלח את עצמנו קצת קדימה, נשכב על הגב, וניתן ליפול לברכיים לכיוון אחד, ואז לכיוון אחר. נשלח את הרגל השמאלית רחוק מאיתנו, ונחבק את הברך הימנית לחזה. תיקחו נשימה עמוקה, ובנשיפה אנחנו נתחיל להביא את הרגל הימין לצד שמאל. נפתח את היד הימנית ונביא את המבט לכיוון הכתף הימנית. למתיחה עדינה בגב. תסגרו את העיניים. ושוב, תחזירו את כל הפוקוס לנשימות. בואו נביא את שני הברכיים לבית החזה.
טיפה נזוז צד לצד כדי לנטרל ונחליף בין הרגליים. רגל ימין ישרה, ברך שמאל לחזה, ניתן לה חיבוק טוב, ועכשיו נביא את הברך השמאלית לצד ימין, כמה שמתאפשר לכם, ומבט לכיוון הכתף השמאלית. עכשיו תוודאו שהכתף השמאלית היא מונחת היטב על המשטח שאתם, אם זה על המיטה או על הרצפה או על המזרון. אם הכתף עולה, אנחנו נרים את הברך, נניח את הכתף ואז נמשיך. העדיפות קודם כל שהכתף תהיה מונחת היטב. שוב נביא את שני הברכיים לבית החזה. טיפה נזוז צד לצד, לנטרל. ועכשיו לתנוחה הכי שמחה, שזה Happy Baby, שזה תינוק שמח. אני אוהבת לקרוא לזה תינוק מבסוט. אנחנו נפתח את הברכיים אני אפילו לא יודעת איך להגיד את זה נכון בעברית, אבל אני בטוחה שאתם רואים והבנתם. אנחנו רוצים את העקבים מעל הברכיים, ופשוט נמצא פה כמה תזוזות נעימות. אני מאוד אוהבת למתוח את הרגליים אחד אחד או שניהם ביחד. אני אוהבת גם להביא את הידיים שלי לתוך העקבים ולנסות למתוח אותם כמה שיותר. בואו ניקח עוד נשימה עמוקה. ונשיפה הכי ארוכה שעשיתם היום. נחבק את הברכיים לבית החזה. נביא לעצמנו חיבוק גדול, נשיקה גדולה על הזמן שהקדשנו. להקדיש את הזמן לעצמנו זה בעצם המשימה הכי קשה שיכולה להיות. ואתם עשיתם את זה, אז כל הכבוד. אוקיי, חיבוק אחרון. ואנחנו נשחרר עכשיו הכל לתנוחה האחרונה שלנו, שזה שוואסנה. הרפאיה, קורפס פוז, שזה גופה מתה, כמה שזה מצחיק. אבל זה הזמן להרפות, לחזור לנשימה הטבעית שלכם, פשוט לתת כמה דקות לגוף, ליצור איזשהו זיכרון למה עשיתם ולקבל את התרגול שלכם, ככה שפעם הבאה כשתחזרו לאותם תרגילים יהיה לכם הרבה יותר קל ופשוט. בבקשה לא לצחוק על העברית שלי. זה כל כך מעניין שאיך אפשר כל כך בקלות לשכוח שפה אם לא משתמשים איתה ביום יום. אז אני מאוד מקווה להשתפר מסרטון לסרטון. זהו, בואו עוד פעם נביא את הברכיים לחזה, ואנחנו נסרב את עצמנו לצד האהוב עלינו, לפידל פוז, שזה תנוחת העובר, ולאט לאט נעלה לישיבה מזרחית או ישיבה שהיא נוחה לכם. תביאו את הידיים לנוח על הברכיים, גב זקוף וישר. בואו נביא את כפות הידיים לבית החזה. אולי תוכלו לשמוע את הלב שלכם פועם בשבילכם, מזכיר לכם שאתם חיים ולא לשכוח את זה, שמאוד חשוב לדאוג לעצמכם.
ותודה רבה לכולם שהצטרפתם אליי היום. אני מקווה מאוד שאהבתם את התרגילים. אני ממליצה לעשות את התרגילים האלה כל יום לפני שאתם הולכים לישון, או לפחות כמה פעמים בשבוע, ואתם תרגישו שיפור מאוד משמעותי בשינה שלכם וגם בבקרים שלכם, כי מתי שתשנו יותר טוב, גם היום שלכם יתחיל בצורה הרבה יותר טובה וכיפית ואנרגטית. וזהו, תודה רבה, נתראה בקרוב. נמסטה.